נציב יום לעילוי נשמת ראובן צבי בן רבקה מנוחתו עדן, והתורמת תזכה היא וכל יוצא חלציה לתשובה שלמה ובריאות איתנה. הגאון רבי יחזקאל לוינשטיין זכר צדיק לברכה במאמר עיקר התביעה על שהרגיל עצמו במעשים שהיה נקל לפרוש מהם. עיקר גודל עונשי שמיים הוא בעד אלו החטאים שהיה ביד האדם לפרוש מהם ולא פרש. זאת אומרת, שמביאים על האדם עונש מהשמיים, אז העונשים הגדולים, בעיקר העונשים הגדולים, זה בעד חטאים שהיה ביד האדם לפרוש מהם ולא פרש. יכולת לפרוש, יכולת לפרוש, כי בעד אלו חטאים שהוא כבר רגיל ושקוע בהם ואי אפשר לא לפרוש מהם, הוא אדוק בעבירות מסוימות ואין בידו לחזור למוטב וטובע בים של עוונות ופשעים מכוח ההרגל. העונש על זה לא גדול כל כך, כי קשה מאוד לפרוש מהם אחרי שההרגל בהם נעשה טבע שני. אבל במה עושים חשבון? חשבון בשמיים הולך ככה. עם ההתחלה של החטאים, בשעה שהאדם עדיין לא היה מורגל בהם, והיה בידו לשרש אותם ולעקור אותם, והוא לא פרש מהם, ונתן להם מקום שיקבעו בליבו, ושיעשו טבע. על זה הוא יישא את עונשו. זו עיקר התביעה לאדם. למה הנחת שיקבעו בלבך ואחר כך יהיה קשה לך לפרוש מהם? למה לקחת סם לטעום תחילה, נראה מה זה, אומרים זה טוב, זה עושה כיף, ואחר כך הוא נהיה נרקומן? שהוא נרקומן כבר אפילו הולך לגמילה כמה פעמים, לא מצליח, זה כבר עבוד. התביעה למה טעמת? ידעת, ראית נרקומנים בסופם, איך הם נראים ואיך הם מתים. למה נהיית אלכוהוליסט? למה טעמת את הטיפה המרה? למה הרגלת את עצמך לזה? אחר כך אתה מסתול כל החיים. אתה שיקור. למה כבר אין מה לעשות? אי אפשר לבוא אליך בטענות שאתה שיקור נרקומן, כמו רק שהיית בן אדם עוד בהכרה, צלולה. מי ביקש ממך לגעת בדבר שאתה יודע את התוצאות? אתה ראית אנשים כאלה איך הם מתים. מתים משחם את הכבד, מתים ממחלות איומות ונוראות, מצטמקים, הורסים את חייהם, נהיו גנבים, גזלנים. כל זה הבאת בזה שהחלטת לטעום, לטעום מהחטא, לטעום. על זה יביא אותך, זה גודל העונש. על זה אמרו חכמים זיכרונם רכה בעבודה זרה. עבירות שאדם דש בעקביו, סובבות אותו ליום הדין. וואי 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 וואי. עבירות שאדם דש בעקביו, כאלה קטנטנות כאלה, כלום זה. עבירות שאדם יכול לדוש אותם בעקביו. עבירות שלא היו עדיין קבועים בליבו. עוד לא התרגל אליהם. והם עוד לא הפכו אצלו לטבע. אלה העבירות שיהיו סובבות אותו ליום הדין. למה הנחת להם להשתרש לך בלב? אחרי שהוא כבר השתרש, הוא נהיה נרקומן, הוא נהיה מסתול.
הוא נהיה עבריין, הוא נהיה בעל תאווה, ונהיה נועף, ונהיה משוגע. זה כבר עבוד. זה כבר מבינים שבמצב כזה זה כבר לא בר שליטה. אבל למה נכנסת לזה? למה נכנסת? אדם רואה שדה מוקשים, כתוב שדה מוקשים, ויש גדר. מה, אתה משוגע להיכנס לשם? לא, אני אעשה רק פסיעה אחת, מעניין אם אני אצליח לעבור בין המוקשים. מה אתה מפגר? מי עושה דבר כזה? אתה יודע מה זה עוונות, אתה יודע מה זה חטאים, כתוב בתורה, אתה יודע. למה אתה נכנס לזה? למה אתה נכנס לשדה מוקשים? אתה תתפוצץ, זה ברור שתתפוצץ. אתה לא מחיל הנדסה, אין לך דקר, אתה לא יודע לעבור. ובכן צריך אדם להקדים, לעשות סייגים וגדרים. עוד לפני שהוא הורגל בעבירות, תתרחק, שדה מוקשים, אל תתקרב אפילו עד הגדר. אל תיכנס לאזור, לא כלום, מי יודע, אולי יש איזה מוקש שגלש החוצה. והגדר שגידלו לא בטוח שהיו כמה כאלה בצפון שהתפוצצו ילדים בטיולים. אדם צריך להקדים לעשות סייגים וגדרים לפני שיתרגל לעבירות. כי התביעה העיקרית זה על אותו זמן. ולא להניח על הימים הבאים. כי אז קשה מאוד לפרוש. הרי שתחלת, כבר אמרו החכמים, אחרי פעמיים זה כבר כאילו מותר לך. אתה כבר מרגיש שאין לך שום מגבלה. וכן כשאדם עוד נער, השתדל שלא יושרש בליבו, כי אז עוד קל לפרוש מהם. וככה גם בעבודת המידות. זהו הזמן בהתחלה. ועל אותו הזמן אם לא עבד על מידותיו, טובעים מאיתו. למה בהתחלה כשיכולת להרגיל את עצמך בהרגלים טובים, הרגלת את עצמך בהרגלים רעים. על זה אמרו חכמים זיכרונם לברכה מסכת סוטה ב' כל הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין. אחד עובר, רואה ליד שער ניקנור, הכהן שמה עושה בושות לאישה סוטה לפני כל הנשים ו... הוא רואה את הסוטה בקלקולה. הוא צריך להזיר את עצמו מן היין. למה? הוא אומר, מי גרם לה? רק היין גרם לה את זה. יש את איש. והיא נסתרה עם בן אדם. איך זה יכול להיות? כוסית אחת שתיתי ועוד אחת שתיתי. מכירים את השיר? כל הרואה סוטה בקלקולה יזיר עצמו מן היין. הביאור כי יביט בעין פקוחה על שורש החטא. מה השורש של החטא שלה? שורש החטא זה העיקר של החטא. והשורש שלה של הסוטה זה היה ביין. ולכן יזיר עצמו מן היין, כי זה השורש. וצריך לברוח מהשורשים שיכולים להביא אותך, הרי שוטים ועוד שוטים, והחבר'ה רוצים ככה לסטלבט, כך, כך, אתה לא, מה, אתה לא יודע לשתות, כך, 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 כך. ועד שמוצאים אותו, אתה מין בגרירה. לכן יזיר את עצמו מן היין, כי אין להביט רק על הסוטה עצמה בקלקולה. היא כבר כמעט הנוסה אחרי שהיא שתתה את היין. זה כבר לא בשכל. אבל התבונן על סיבת החטא. מה הסיבה? יין. אז יזיר עצמו מן היין. תראה מה התוצאות. התוצאות איומות. באופן זה אפשר לבאר את מאמר חכמים זיכרונם לברכה בירושלמי.
בחגיגה פרק א' הלכה ז', ויתר הקדוש ברוך הוא על עבודה זרה, בעל גילוי עריות, בעל שפיכות דמים, ולא ויתר על עוון ביטול תורה. וואו, שלוש עבירות הכי חמורות בתורה, שעליהם יהרג ולא יעבור, ויתר. מה זה ויתר? מה זה הלשון ויתר? ויתר הקדוש ברוך הוא על אלה, ולא ויתר על עוון ביטול תורה. מה רוצה לומר בזה? על גזל ועריות, הרי שאדם שקוע בהם, עוד אפשר להמליץ קצת, לומר, גמרנו, הבן אדם עבוד, הוא כבר טובע בתוך העבירות האלה, הוא כבר מורגל בהם, זהו, זה רבי אלעזר בן דורדיה לפני. בשעה שהוא עושה את הפעולות הללו, הוא כבר מסובב בחטאים, הוא לא רואה בעיניים, אפילו לא מרגיש מה הוא עושה, זה בשבילו, כאילו, הולך לעבודה. וזה נעשה אצלו כמו טבע. אבל לא ויתר הקדוש ברוך הוא על ביטול תורה. מה זה ביטול תורה? שלא התלמד בראשונה. אם היית לומד תורה בהתחלה, היא הייתה עוצרת אותך. הייתה מזהירה אותך. הייתה מראה לך מה גודל העוון. מה יהיה איתך? ועל זה שהתרפית ממלכתך בתחילת החטא, ולא אחזת את האמצעים שלא לבוא לידי גזל, שלא לבוא לידי עריות, על זה לא ויתר השם. זאת אומרת, על מה הוא ידון את האדם? על תחילתו. זלזלת, לא למדת, חשבת שאתה מוגן. אני יודע בדיוק מה צריך, מה לא צריך. ואכלת אותה. אז כשבאים לדון, על עצם זה שכבר היית שקוע בזה, כבר הקדוש ברוך הוא יודע, כשהיצר הרע משתלט על הבן אדם, זה גם אדם גדול יכול לקשל, ברגע שהוא השתלט עליו, זה כמו אנוס כבר, כמו. אבל לפני שנכנסת לזה, למה לא עשית גדר? למה לא למדת תורה להתגונן? הרי אני אמרתי לך, בראתי יצר הרע, ואני גם אמרתי לך שבראתי תורה תבלין. למה לא השתמשת בתבלין? אמרו לכם, לפני הקורונה, קחו ויטמין D, קחו ויטמין C, אל תסתבכו. לא שמעתם, אחר כך אין לכם מערכת חיסון בריאה, תקינה, אז אתם לא יכולים להתמודד. אז את אומרת, אתה היית צריך להתכונן. ומצוי שבשעת משפט הגזלה, לא יהיה חומרת העונש על הגזלה עצמה, אלא על הסיבה שגרמה אותו לגזול. למה לא שמרת את עצמך ממנה? למה? בוא תגיד. אמרנו כבר בעבר, כשבן אדם שובר את הזכוכיות ברחובות, ויטרינות של חנויות, אז השופט שואל אותו, תגיד לי, למה עשית את זה? אומר לו, הייתי מסטול. טוב, היה מסטול, הוא לא בהכרה, הוא לא יודע מה הוא עושה, הוא לא מבחין. הוא יכול גם להקות את משפחתו. הוא לא בהכרה, כאילו, זה מסטול קוראים לזה, יש לזה שם, מסטול. אבל השופט ישאל אותו, ולמה נהיית מסטול? לפני ששתית, היית בהכרה, נכון? למה לקחת את הבקבוק? אתה לא יודע את התוצאות. לא שמעת, לא ראית אף פעם, לא עברת את זה בעבר. אני רואה שיש לך הרשעות קודמות, מאותן סיבות, שהיית מסטול. אז למה אתה כל פעם שותה מחדש? הרי כבר אתה יודע שזה לא טוב וגורם לך נזקים. למה אתה ממשיך? על זה העונש הגדול. כי על זה אין לך טענה לומר, אני לא הייתי בהכרה. היית בהכרה, לפני שהתחלת לשתות, היית בהכרה. כשאדם נכנס בהכרה, זה כמו שאומרים, מאבד עצמו לדעת.
זה לא מאבד את עצמו באונס, איזה משהו, איזה דחף בלתי נשלט או משהו. בעקבות איזה כדור, אני יודע, פסיכוזי או משהו. זה לא. אתה פשוט מאוד, מדעת, כתבת מכתב שאתה מתאבד. למה? בגלל שיש לך חובות, נגיד. כתבת את זה מפורש, זה להתאבד מדעת. עם החלטה ברורה כאדם בריא שחושב, כותב. כשאתה נכנס לחטא, בפעם הראשונה, אתה מתאבד מדעת. אדם שהתאבד מדעת, לא מטבלים עליו. לא משתתפים בהלוויה של מתאבד בדעת. אין לו חלק לעולם הבא. כי הוא תאבד מדעת. נגד התורה, נגד המצוות, נגד השם. הוא החליט שהוא בעלים על הנשמה שלו. הוא יחליט מתי הוא יוציא אותה. היא לא שלך בכלל. השם הפקיד אותה אצלך עד זמן שהוא מחליט לקחת. ואתה החלטת, לא, לא מחכה לך. אני מתקדם. אז תתקדם לקף הקלע. שבות שונות. רבי חנני אומר רגע שאומר, עושה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפי כוח ריבונו תורו ומצוות שנעמור עלינו ועושה למען צדקו יגדיל תורו ויאדיר.